טיקטוקרית עם השיער היפה מחו"ל, וכולכם ביקשתם מדריך, אז בואו נתחיל. השלב הראשון הוא ללכת להרטיב את כל השיער שלכם. כשאני אומרת להרטיב את השיער, חברים, אני מתכוונת שהוא יטפטף לכם, כמו שאתם רואים כל החולצה שלי, להבריש כל שערה ושערן. הדבר הבא זה לשים קרם על השיער. את האמת, לדעתי זה לא כזה משנה איזה קרם. לקחתי כאילו כזאת כמות, שים את זה כל השיער ממש למעלה, שמים מוס, ממש להחדיר את זה לכל השיער, והיא גם שמה בלמעלה. קצת מרתיע כל מה שקורה פה, אבל תסמכו על התהליך. עוד מוס, זה מה שנותן לנו בסופו של דבר נפח, אז אני לא מרגישה שיש פה כל המוסית גורע. אתם שומעים את הקבצוץ, חברים? זה סימן שעשינו את כל הפעולות נכון. אני לוקחת ג'ל, תקשיבו שזה ענק, נראה לי שנים וזה לא ייגמר לי. כך בערך ככה. עכשיו מה שהטיקטוקרית היא אומרת, לא לשים את הג'ל פשוט ככה מלמטה, כי אחרי זה השיער למטה יהיה כזה קשיר, אז ממש לבוא למעלה. ככה השיער שלי נראה אחרי שהוספנו את כל המצרכים. והשלב האחרון זה הדיפיוזר, לא היה לי ובחיים לא השתמשתי. קניתי במיוחד אחרי שראיתי את השגרת שיער שלה. ותקשיבו חברות, אני לא תורית איתכם שזה משנה חיים. או מהאמצע, ולקפצץ אותו באמצע ולמעלה. הולך לקחת תקופה, אתם יכולים לחזור שנה הבאה כשנסיים. שמן לשיער, גם שלא יהיו כאן קופצנים כאלה. חברים, זאת היא התוצאה הסופית. רק שתבינו איך הטלטלים שלי מוגדרים. מה שקרה הטלטלים הם לא סתם מוטציה. וואו, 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 שמעו לי כמעט, אתם